שימו לב, יכול להיות שהטקסט שאתם קוראים בפוסט של הבלוגר החביב עליכם הוא בעצם פרסומת. בלוגרים, אותם כותבי יומנים והגיגים אינטרנטיים, מגויסים עכשיו למסעות פרסום. הכתבה של נועם עמית. אלה לא צילומי אופנה רגילים. דר, אופר ושלי הן לא דוגמניות, אלא בלוגריות שכותבות על בגדים, והן מצטלמות כאן כדי לקדם את אירוע מעצבי העיר. התופעה שבעולם היא כבר מאוד מקובלת. בארץ, בלוגרים שמפרסמים מוצרים תמורת תשלום, הם תופעה חדשה יחסית ושנויה במחלוקת. פנו אליי במייל, האם אני מעוניינת לחשוף איזשהו סרטון בבלוג תמורת תשלום. זה ייקח קצת זמן, תנוחו בפרסומות ותחזרו אליי. תחליף לי את זה בבקשה, זה לא מתאים לי. הסרטון הוא פרסומת אינטרנטית שבה ניר צוק כביכול נתפס, משתמש בצנצנת רוטב של חברה ידועה, במקום ברוטב שהכין בעצמו. לכן פרסמתי פוסט כזה שיש בו את הפרסומת של ניר צוק, וגם סיפרתי על זה שזו פרסומת ושזה שיווק גרילה ושמשלמים לי כדי להפיץ את זה. במשרד הפרסום לא אהבו את גילוי הלב של הבלוגרית וביקשו ממנה להוריד את הקטע. אנשים רואים את הפרסומת הזאת, הם לא יודעים שזו פרסומת, רואים אותי משתמש ברוטב מצנצנת. וזה כל הרעיון, לטשטש את הגבולות בין תוכן לתוכן שיווקי. כשאדם רואה פרסומת בטלוויזיה, הוא מתייחס אליה בביקורתיות. לעומת זאת, כשאדם קורא בלוג, הוא מתייחס אליו כאל עמדה אובייקטיבית נטולת פניות. הצורה שרוב היחצנים בארץ עובדים בשלב הזה, זה באמת הניסיון לעשות את זה מתחת לשולחן, ניסיון לעשות הרבה מזה, זה גם לא בתחום האופנה, ניסיון שלא יהיה דיווח לקוראים של הבלוג. שלוש הבלוגריות אמנם מפרסמות כאן מוצר, אך הן מקפידות לדווח על כך לקוראים שלהן. לדעתן הן מצאו את שביל הזהב שמאפשר להן להישאר אמינות, ובכל זאת להתפרנס.